טבלה מאוד מעניינת שנראה עכשיו, שמראה על החשיבות של ל"ג בעומר. ל"ג בעומר, התגלות הזוהר לעולם, אור חדש הופיע בעולם, מדורות, אש, אור, כמובן הכל ללמד על החשיבות והמשמעות של הגילויים הנפלאים של ל"ג בעומר. כמובן הרבה לדבר לעניינים הסודות שאחרי החג הזה, הרבה כתוב. כל מה שנראה בטבלה פה, דברים מעניינים ביותר, ממש הופעות מינימליות, יחידות אפילו, וללא ספק מלמדות שהעניין של ל"ג בעומר עם חשיבותו מופיע פה. אם כן, מה אנחנו רואים בטבלה? אם כן, זו הטבלה שמופיע פעם אחת בתורה, אתם רואים פה, בל"ג בעומר אור. כן? ממש, בל"ג בעומר אור, פעם אחת ביחידה. ל"ג בעומר מופיע אור, איזה אור? כן, רואים פה אור, ופה מופיע מינימלי בתורה. אור, תורה. אור, אתם רואים פה, אור, תורה. כן? האור של התורה. ומעניין שאפילו התאריך של החודש מופיע פה חי אייר, כן? חי אייר, יוצחת אייר, זה היה בזמן בדיוק החודש של ל"ג בעומר. ומה שהתגלה הקבלה, יש לכם פה קבלה, ממש דילוג מינימלי של דילוג כמובן, וממש אתם רואים פה את הרשב"י מופיע בהקבלה, הרשב"י וגם סופן, כי הסופן גם הוא חלק מהקבלה. והמעניין ביותר, כפי שאומר רב שמעון בר יוחאי עצמו בזוהר, שהמשיח, ביאת המשיח, האור של המשיח, גילויו תלוי בלימוד הזוהר, כמו שהאור של המשיח גם נמצא בעניין הזה של הזוהר, של הקבלה. לא יומן, מופיע פה מינימלי אור ממשיח, אור, כלומר הרשב"י, כן, אור תורה, הכל אור ממשיח, האור של המשיח שנמצא בזוהר. וכמובן השמחה הגדולה שבה מופיעים כמובן כל האורות, האש במירון, מופיע פה מירון, גם מופיע מירון. אם כן, טבלה מאוד משמעותית על החשיבות של ל"ג בעומר, ושמענו מינימלי בתורה בל"ג בעומר, קבלה, דילוג מינימלי, חייה ואור ממשיח, ממש הרי שהאור של המשיח תלוי בלימוד הזוהר, באמונה כמובן בתורת הסוד, והאור תורה כולו שמתגלה, והשמחה העצומה שיש, שבאה לידי ביטוי במירון, בשמחה העצומה שכולה מלווה מאור, מדורות, אש, אש התורה, כמובן אור התורה, כל זה צפון וגנוז בל"ג בעומר, או האור של ל"ג בעומר. טבלה מעניינת, משמעותית ביותר, שבאמת מלמד אותה על החשיבות של היום הזה.